שלום לכולם. הסמינר הזה הוא בעצם נובע מאיזשהו צורך. התחום של למידה זה תחום שתפס הרבה תאוצה בשנים האחרונות, ומעניין הרבה מאוד אנשים. אתם מראה עלייה כמות האנשים שיש פה. אז הסמינר הזה יורכב משתי הרצאות. הרצאה אחת של אלעד שתיתן איזושהי סקירה כללית, מה זה בכלל Deep Learning, מהבסיס עד אפליקציות ושימושים. וחלק השני יש של רועי, שהוא חברת סיסטמטיקס, המציעים של מטלב בארץ, והוא יראה את היכולות של מטלב בתחום הזה. הרבה אנשים לא יודעים, אבל מטלב מאוד התקדמה בדברים האלה בשנים האחרונות. זה כלי שמאוד נוח לעבוד בו, יש בו המון יכולות שקשורות ל-Deep Learning. עד היום הרבה מאוד אנשים עבדו בכלים אחרים שהם טובים ומעולים, אבל מטלב זה תמיד יותר נוח, ואפשר לעשות איתו הרבה מאוד דברים. נגיע ונדבר על זה גם בהמשך, בחלק השני אחרי ההפסקה. אלעד הוא בוגר שלנו, של הפקולטה כאן, והוא עושה היום תואר שלישי בתחום של למידה עמוקה. יש לו ניסיון של כמה שנים בלמידה עמוקה מהתעשייה, באקדמיה, שמעט מאוד אנשים יכולים להגיד שיש לו ניסיון של כמה שנים בכל התחום הזה, הוא חדש. ולראיה, תיכנסו לאתר Deep Learning co.il, תגיעו לאתר של אלעד, הוא מהראשונים לזהות. וזהו, אני מעביר את הבמה לאלעד. טוב, תודה רבה, עוד זמנה. אז חשוב לי להגיד בראשון, באמת, ההרצאה הזו מיועדת קודם כל לאנשים תואר ראשון, אנשים שגם אם לא מכירים את התחום הזה של למידה ממוחשבת. כמה אגב פה לתואר ראשון? כמה עשו איזשהו קורס בסיסי בלמידה? אז דבר ראשון גם אני ממליץ מאוד לאנשים לעשות איזשהו קורס בסיסי בלמידה. אני חושב שהולך וניכר עובדה שזה משפיע ועוזר בהרבה מאוד תחומים, בעצת תחומה בפרט. אני אדבר על התחום שנקרא Deep Learning, ונתחיל אולי לנסות להבחין מה ההבדל בין למידה עמוקה ובין למידה ממוחשבת בכלל. ולמידה ממוחשבת זה, אם לתאר בצורה גסה, זה הרעיון ללמוד לפתור איזשהם משימות, בעיות, לא באמצעות תכנות מפורש, אלא באמצעות למידה בדוגמאות. אוקיי? ואם מסתכלים על הלנדסקייפ הזה של למידה ממוחשבת ב-20 שנה האחרונות, מבחינת פתרון של בעיות בצורה הנדסית, אז בהרבה מאוד תחומים רואים סוג של פייפ מהסוג הזה. אנשים היו לוקחים, מנסים לאפיין בצורה גסה את הדומיין שעליו הם עובדים. לדוגמה, אם אנחנו רוצים לסווג תמונות, לזהות אובייקטים בתמונה, היו לוקחים ומאפיינים איזה שהם פיצ'רים לשים בתוך התמונה. זוויות, צבעים, דברים מהסוג הזה. מנסים לאסוף אותם כדי איזשהו אוסף של מאפיינים שמעניין. דוגמים בתוכם גם את הפרטים החשובים עבור משימה מסוימת, ובסוף עושים איזשהו סיווג, מנסים לקבל החלטה לפי המאפיינים האלה. וזה משהו שמאוד אפיין נושאים של למידה באופן כללי, תמונות, אודיו, טקסט וכו'. ומאז מעולם עלתה שאלה האם אנחנו יכולים ללמוד את כל הפייפ הזה, את כל ההעסקה הזאת מקצה לקצה. האם אנחנו יכולים לקבל בצד אחד את המידע בצורה הכי גסה שלו, בתמונות זה יהיה רמת הפיקסלים, ובקצה השני לקבל איזושהי החלטה כמו מה מופיע בתמונה. וזה הרעיון הבסיסי בעולם הזה של Deep Learning, של למידה באמצעות רשתות. העובדה שאנחנו מנסים ללמוד איזשהו ייצוג היררכי מקצה לקצה. אז זה ההגדרה היבשה, מה שתמצאו בתכתבו ויקיפדיה, הרעיון סט של אלגוריתמים שבו אנחנו לומדים איזושהי אבסטרקציה של המידע באמצעות מודל היררכי עם טרנספורמציות לא ליניאריות לקוחות. וזה מופיע, בבסיסו זה אוסף לא קטן של מודלים שונים, אבל היום
מהמקרים שאתם מתקלים במושג של Deep Learning, אנשים מדברים על רשתות עמוקות, רשתות מלאכותיות עמוקות, שעמוק זה אומר יותר משכבה אחת שהיא סמויה, תכף נראה בדיוק מה זה אומר. אז חשוב לומר, בעולם הזה זה ממש לא תחום חדש, כן? הרעיון, הבסיס שעכשיו תיארתי, לא רעיון חדש בכלל, או אפשר למצוא סימוכים לו אפילו בשנות ה-40 שנה הקודמת, והיה גם עוד כמה תקופות היסטוריות שבהן הם עשו גיחה מאוד בולטת, אבל זה מודלים שדי נזנחו בה בשנות ה-90, שנות ה-2000 המוקדמות, הם נדחקו לשוליים. ויש כל מיני סיבות, אבל בעיקר מה שאנשים מסכימים עליהם, העובדה היא שפשוט לא היה לנו לא את יכולת המחשוב ולא הכמות דאטה שאנחנו צריכים כדי לגרום למודלים האלו לעבוד. וזה משהו שהוא מאוד בולט, שהמודלים האלו, כשהיה להם כמויות של אלפים בודדים של דוגמאות ומחשוב של שנות ה-90, לא הצליחו להתרומם, והיום עם אותם המודלים בדיוק אנחנו מקבלים תוצאות מדהימות שבהרבה מקרים אין להם מתחרה. אז למה חשוב, לדעתי, למה חשוב שאתם תכירו את העולם הזה? אז הסיבה הראשונה מבחינתי זה שאתם כבר עומד בתוכו, כן? גם אם אתם לא מודעים לזה, אם שמתם לב בשנים האחרונות את הקפיצה, מבחינת כמה היכולות השתפרו בתחום של זיהוי תמונה, כמה הזיהוי דיבור בפלאפון שלכם השתפר רק בשנתיים האחרונות, ואפילו יש דוגמה מאוד לאחרונה, זה התרגום של גוגל, שמי ששם לב גם הוא עשה שינוי מאוד גדול בחצי שנה האחרונה, וזה הכל תוצר של התפיסה הזו של למידה עמוקה ומודלים של מבוססי רשתות שהחליפו גישות שהיו בשימוש לפחות 20-30 שנה. ויש עוד המון התפתחויות חדשות, יש מי שיצא לו לראות הרבה פרסומים על מערכות שהן מנצחות במשחקי אתרי, מערכות שמנצחות בן אדם במשחק גו, שעד עכשיו, עד לפני שנתיים חשבו שייקח לפחות 10 שנים לנצח אותו, אני מדבר על משחק גו. וגם מאוד פופולרי היום הרעיון הזה של יצירת תוכן. מערכות שמסוגלות לייצר תמונות, לעשות טרנספורמציה מתמונה שתיראה כמו ציור של ואן גוך, זה כל מיני דוגמאות שאנחנו נראה בסוף ההרצאה. וזו מגמה שרק הולכת ותופסת תאוצה, בהרבה מאוד תחומים, המערכות האלה הולכות ומחליפות דברים שהשתמשו בהם בעבר. טוב, אז אנחנו ננסה לבנות מקצה לקצה איזשהו מודל פשוט של רשת, קודם כל כדי שתבינו מה הכוונה שנדבר על רשת נוירונית. והדוגמה אולי הכי בסיסית זה הרעיון של שכבה fully connected. אז הרבה פעמים מתארים שכבות מהסוג הזה, נעשה איזשהו ציור גס של זה. יש לנו... יש לי... יש על הפודיום. בסדר? זה טוב. אז יש לנו איזושהי ממדים, איזושהי כניסה ממדיניות A, ואנחנו רוצים לעשות טרנספורמציה. אנחנו רוצים לעשות טרנספורמציה מאיזשהו וקטור באורך L לוקטור באורך M, והטרנספורמציה הכי פשוטה שאנחנו יכולים לחשוב על זה, מה שנקרא טרנספורמציה אפינית, כן? זה בדיוק מה שאתם רואים פה. ותכף נדבר גם על הפונקציה הלא ליניארית שמופיעה על פני הטרנספורמציה. אז זה הציור הסטנדרטי שאתם תראו בנוגע לרשתות, אבל מה שחשוב להגיד, ואתם רואים את זה כאן, שזה פשוט טרנספורמציה אפינית, כן? זה הכפלת מטריצה מאוד פשוטה,
וזה מי שעשה קורס בלמידה בסיסי, אם אני מחליף את הפונקציה הלא ליניארית בפונקציית מדרגה, אני מקבל מודל קלאסי שנחקר מאוד, שנקרא פרספטור. וכמובן שברגע שאני לוקח שכבה כזאת ועורם אותה אחת על גבי השנייה, באיזושהי סדרה של טרנספורמציות, אני מקבל מבנה הבסיסי הזה של רשת. ופה אתם יכולים לראות מה שכבה הסמויה או hidden layer, פשוט כל שכבה שהיא לא האינפוט או האוטפוט. אוקיי? ורשת, ברגע שאנחנו מגיעים למבנה הזה, שיש לנו איזושהי שכבה סמויה בתוך הרשת, אני לא אכנס לזה, אבל התכונות עצמן של הרשת, מבחינת מה היא מסוגלת לבטא, הן משתנות, גם התהליך עצמו של אופטימיזציה נהיה קשה יותר, תכף נראה למה, אבל אנחנו יודעים שמודלים מהסוג הזה הם מודלים מאוד חזקים. חזקים מבחינה שהם מסוגלים לבטא פונקציות מאוד מורכבות, למעשה הן מסוגלות לבטא כל פונקציה, כן? רשת מעל שכבה הידן אחת מסוגלת לבטא כל פונקציה שתתנו לו. בתנאי שתאמנו אותה מספיק זמן, אין שום הבטחה על מה הרשת שצריכה כדי ללמוד כמות מסוימת של דאטה, אבל שוב, זה סוגיה אחרת. אז הפונקציות הלא ליניאריות שהזכרת, יש הרבה מאוד פונקציות בספרות, הפונקציות הקלאסיות שהיו משתמשים בהן הן סיגמויד, טנגנס היפרבולי, היום מאוד נפוצה הפונקציה האחרונה, פשוט פונקציה שכותמת את כל הערכים השליליים. הפרט החשוב כמו מכל הסיפור הזה, זו עובדה שהתפקיד של הפונקציות הלא ליניאריות הוא במידה מסוימת פשוט לשבור את השרשרת של הטרנספורמציות הליניאריות. אם לא הייתי עושה שום פונקציה מהסוג הזה, הייתי מקבל מודל שאפשר לבטא אותו באמצעות שכבה אחת של טרנספורמציה ליניארית. אוקיי, אז אנחנו הולכים לדבר על כל אפשר להגיד, באופן כללי על למידה, כן? שהרעיון המרכזי בבסיס זה מה שנקרא ERN, בספרות Empirical Regression Optimization, והוא הרעיון שאנחנו לומדים מסדרה של דוגמאות, שיש לנו את התיוג או האוטפוט הרצוי עבורם, אוקיי? זה יכול להיות עבור אודיו, קלטים של אודיו ואת המילה המתאימה שאמורה להופיע, זה יכול להיות אוסף של תמונות והתיוג, כלומר מה מכילה כל תמונה. והרעיון שאנחנו רוצים לקחת את הסדרה הזו של סט אימון ואת המודל שאנחנו נבטא אותו באמצעות רשת וללמוד את האוסף של משקולות, כן? אנחנו מדברים על ה-W עצמו, W ו-B, אוסף המשקולות שאנחנו רוצים לאמן ולעשות להם אופטימיזציה ככה שאנחנו נקבל עבור אינפוט מסוים את האוטפוט הרצוי. והסוגיה הכי גדולה בנושא הזה של למידה זה לגרום לפונקציה הזו שנלמד בסוף גם להיות מסוגלת להכליל, כלומר לתת לנו את האוטפוט שרצוי שאנחנו מצפים לו גם עבור דוגמאות שלא היו בתוך הטריינינג סט שלנו, בתוך סט הדוגמאות. אז פה אתם יכולים לראות דוגמה אולי הכי פשוטה שאנחנו נשתמש בה, של פונקציית שגיאה, פונקציה שמכמתת כמה אנחנו רחוקים מהאוטפוט הרצוי, פשוט שגיאה ריבועית בין האוטפוט של הרשת לבין הטרגט שאנחנו מצפים. אוקיי. אז איך מאמנים, איך עושים את האופטימיזציה לרשתות מהסוג הזה ככה שנוכל לקבל את האוטפוט שאנחנו מצפים. אז זה אגב משהו גם אם מי שלא עשה קורס בסיסי באופטימיזציה אני מאוד ממליץ, אבל מה שמעניין בעולם הזה של רשתות שהסוג של אופטימיזציה שמבצעים לו בגלל האופי של המודלים הוא בעצם מאוד פשוט.
אולי יש שיגידו נאיבי. והוא נובע דווקא בגלל שיקולים טכניים, יותר מאשר סיבה תיאורטית אמיתית, והסיבה היא שאנחנו מדברים פה על מודלים שיש להם מספר מאוד מאוד גדול של פרמטרים. רשתות היום, רשתות מודרניות, הן בסדרי הגודל של עשרות, מאות ואלפים של מיליונים של פרמטרים. אוקיי? אופטימיזציה על ממד בסדר גודל הזה היא מאוד קשה, והרבה פעמים בשביל להתמודד עם הבעיה הזו, הבעיה מבחינה חישובית, מה שעושים זה פשוט אופטימיזציה מסדר ראשון, אוקיי? שזה מה שאתם רואים פה, רעיון של gradient descent, stochastic gradient descent, בהיבט שאנחנו כל פעם לוקחים איזושהי חתיכה קטנה מתוך הדאטה, עושים עליה אופטימיזציה, אוקיי? מנסים למצוא מה התיקון שאנחנו צריכים לבצע על המשקולות, כדי שבאיטרציה הבאה אנחנו נקבל תוצאות טובות יותר, נקבל error נמוך יותר. והרעיון של gradient descent הוא פשוט ללכת כנגד כיוון הגרדיאנט. פשוט הגרדיאנט ביחס לכל אחד מהפרמטרים, ועושים צעד בכיוון ההפוך. זה משהו שאני בטוח שנתקלתם בו, גם אם לא הייתם מודעים אליו, זה oldest trick in the book, מבחינת אופטימיזציה. אז אתם יכולים לראות בדוגמה מאוד פשוטה של 3 ממדים, אפשר לראות כבר כאן שיש יכולות להיות בעיות מאוד קשות מבחינת איך למצוא את המינימום על פני המשטח של השגיאה. המרחב זה מרחב ב3 ממדים. שוב, אני מזכיר שאנחנו מדברים על מרחבים של מיליונים של ממדים, והוא מרחב שהוא לא כמות, כלומר, יכולות להיות לנו הרבה נקודות מינימה לוקליות, והרבה נקודות או של מוקפים, או נקודות בהן אופטימיזציה היא קשה. ואתם יכולים לראות, גם בדוגמה הזאת הבסיסית, אפשר לראות בעיות של ה-strong dependency בנקודה ההתחלתית, איפה התחלנו על המישור הזה של השגיאה, איזה שגיאות של שערוך, שנובעות מזה שאנחנו דוגמים כמויות קטנות של הדאטה, תוך כדי אימון, והעובדה שאנחנו מדברים על מרחב מאוד גדול של פרמטרים. טוב. אבל לפני זה גם מהבעיות שאני לא אכנס להן בהרצאה הזו, מה שאני רוצה להראות לכם שהרעיונות הבסיסיים שעומדים מאחורי האימון של הרשתות האלה, הם מאוד פשוטים. ולפני שאנחנו יכולים לעשות בכלל את האופטימיזציה הזו, אנחנו צריכים לדעת מה הגרדיאנטים ביחס למשקולות. מה הגרדיאנט ביחס לכל אחד מהפרמטרים של הרשת. ומה שאני רוצה לשכנע אתכם עכשיו, שזה תהליך שאתם כבר מכירים, והוא מאוד פשוט. אז בואו נסתכל שוב על הדוגמה הבסיסית הזו של טרנספורמציה אפינית, ונניח שקיבלנו באיזשהו שלב, אני מקווה שיראו פה, אנחנו מסתכלים עוד פעם על המבנה הזה של הרשת, רואים בכלל את התחתית פה שלנו? לא. בואו נניח שקיבלנו איזשהו גרדיאנט ביחס למוצא, כן? קיבלנו איזשהו מדד לגרדיאנט של השגיאה שלנו ביחס למה שהשכבה הזו מייצרת. אוקיי? אם השכבה הזו היא השכבה האחרונה ברשת, אז הפונקציה הזו היא מאוד פשוטה, כן? כמו במקרה הזה, אנחנו יודעים לחשב את הנגזרת של הפונקציה הזו בקלות. ומה שאני רוצה לשכנע אתכם, זה שמהרגע שיש לנו את המדד הזה לשגיאה ביחס למוצא, גרדיאנט לפי y, כן? האיבר הזה. בעצם יש לנו דרך לחשב בפשטות, דבר ראשון, את הגרדיאנט ביחס למשקולות, אוקיי? שזה מה שרצינו מלכתחילה לחשב, רצינו לדעת כמה אנחנו צריכים לשנות את המשקולות לעומת מה שהם היו. זה בדיוק המדד של הגרדיאנטים. והדבר השני, אנחנו יכולים
לחשב את הגרדיאנט ביחס לכניסה לאותה שכבה. אוקיי? והרעיון אולי הכי בסיסי בעולם הזה של רשתות הוא שמהרגע שאנחנו יודעים לחשב את שתי הפונקציות האלו, אנחנו יכולים למצוא את הגרדיאנט ביחס לפרמטרים לכל רשת שתיתנו, כן? כלומר, לכל מבנה שהוא מורכב מחלקים שהם גזירים, אני יכול להפעיל פשוט זה כלל השרשרת, כן? זה פשוט כלל השרשרת. אני יכול להפעיל אותו בכיוון ההפוך, מהמוצא עד לכניסה, לחשב את הנגזרות ביחס לכל הפרמטרים ברשת, ולעשות צד של עדכון שיקרב אותי לתוצאה הרצויה. אוקיי? אז זה, אם מישהו ינסה לשכנע אתכם פעם, זה נקרא בספר נקרא backpropagation, מישהו ינסה לשכנע אתכם שזה איזשהו דבר מורכב או קסום, זה לא, זה כלל השרשרת. אז הרעיון הזה, כמו שאתם רואים, אפשר להכניס אותו לכל מבנה שמורכב משכבות גזירות בתוך הרשת. ומהרגע הזה אנחנו יכולים להתחיל לדבר על רשתות קצת יותר מורכבות, והדוגמה הכי בולטת היא רשתות קונבולוציה. אז מה זה רשתות קונבולוציה? זה המבנה הבסיסי של רשת קונבולוציה, תכף אנחנו נפרוט את המרכיב, אבל בגדול זו רשת שמורכבת משכבות של טרנספורמציה מסוג של קונבולוציה. למעשה, אגב, זה קורלציה, אבל משום מה מתארים אותם כרשתות קונבולוציה. וכמו הרבה דברים בעולם הזה, זה לא רעיון חדש, רעיון משנות ה-80 פחות או יותר, שכבר השתמשו בו בעבר, סוף שנות ה-90 השתמשו בו כדי לזהות צ'קים שהגיעו לבנק, לזהות הספרות שכתובות, אבל ב-2012 היה איזשהו יצא דרך מאוד גדולה, לא בגלל שהמודלים עצמם השתנו, אלא פשוט כי קבוצה של חוקרים הצליחה להראות שמודלים מהסוג הזה מסוגלים לקבל תוצאות למעשה שאין להם תחרות, גם לא היום, ממודלים קלאסיים של למידה. וגם כאן השינוי הגדול היה כנראה הכמות של הדאטה והכמות של קומפיוט שהתחילה להיות זמינה לבן אדם הממוצע באזור 2012. אז מה זה שכבת קונבולוציה? שכבת קונבולוציה מבוססת על ההנחה שתמונות או מידע שיש לו אופי סטציונרי באופן כללי, אפשר לתאר אותו באמצעות מאפיינים מקומיים, כן? אפשר לתאר אותו באמצעות סדרה של מאפיינים שבמדיות מאוד קטנה ביחס לאינפוט, וזו תכונה שמופיעה בסיגנל פרוססינג גם בלי קשר ללמידה באופן מאוד רחב, כן? זו הסיבה, התכונה הזו של סטציונריות, זה גם התכונה שאתם משתמשים בה כדי לעשות פילטרים על תמונות, והעובדה שאתם מקבלים פחות או יותר אותו האפקט שאתם מפעילים פילטר על פני חלקים שונים בתמונות. ואם ננסה לעשות איזושהי ויזואליזציה של זה, הרעיון הוא פשוט שאם הצלחתי ללמוד איזשהו פילטר, איזשהו סט של מאפיינים שמוציא לי עבור אזור בתמונה, לצורך העניין את הנוכחות של חתול, אני יכול לקחת ולהפעיל את אותם סט של מאפיינים על פני אזורים אחרים בתמונה, ולקבל את האוטפוט המתאים עבורה. אז קצת בשביל הטרמינולוגיה, כשאנחנו מדברים עכשיו על רשתות, על שכבות קונבולוציה, אז
במקום לדבר על וקטורים, אנחנו מדברים עכשיו על תמונות או על טיפוסי נתונים עם 3 ממדים, כן? איזשהו, כן, על H על W. ואפשר לחשוב על זה, בואו נסתכל נגיד על הדוגמה הכי בסיסית, על תמונת RGB. תמונה, שאתם מקבלים אותה בצורה הגולמית שלה, שמתוארת עם 3 מטריצות דו-ממדיות, שמתארות את התמונה. ועכשיו אנחנו עושים פעולה מאוד דומה למה שראינו קודם, כטרנספורמציה בסיסית בתוך הרשת, רק שהפעם במקום מה שראיתם של שכבה fully connected, אנחנו מדברים על טרנספורמציה שמתוארת על ידי קונבולוציה. כלומר, כל נקודה במוצא של טרנספורמציה הוא תוצר של קונבולוציה עם איזשהו אזור במרחב המקורי. והפרמטרים שאנחנו צריכים עכשיו ללמוד, במקום טרנספורמציה, במקום מטריצה שמתארת את המעבר מוקטור לוקטור, אנחנו מתארים עכשיו גרעין של קונבולוציה, שיש לו איזשהו גודל שקבענו מראש, K על K, ואנחנו מתייחסים לכל אחת מהמפות האלו בתור feature maps. כל אחת מהמפות האלו מתארת איזשהם פיצ'רים שקורים באזור מסוים בתמונה. בסדר? כל נקודה פה מתארת אזור בתמונה המקורית. עוד כמה דברים שמופיעים פה, זה לפעמים הנושא של סטריידס, כלומר איך אני מבצע את הקונבולוציה, האם אני עובר פיקסל פיקסל או שאני עושה איזשהם קפיצות בתוך המרחב המקורי. וכמובן שאנחנו יכולים לעשות כאן ריפוד, איזשהו ריפוד באפסים כדי לא לרדת בגודל המרחבי של התמונה, אבל אלו דברים קצת פחות חשובים. אז אנחנו מקבלים שוב איזושהי טרנספורמציה שמחליפה את מה שראינו מקודם, ואנחנו יכולים לבצע אותה על מידע, דוגמת תמונות שאנחנו יודעים שיש לו איזשהו אופי סטציונרי בבסיסו. וזה התיאור של הפעולה עצמה. מה שחשוב שתראו פה זה שאנחנו מדברים על פשוט אוסף של קורלציות. כן? כל מפה כזו היא תוצר של סכום קורלציות על פני האינפוט. ומה, עולה של מה אנחנו מרוויחים מהצגה כזו של מסוג כזה של טרנספורמציה, אז דבר ראשון העובדה שאנחנו משתמשים במידה לוקאלית, כן? כדי לייצר כל אאוטפוט בשכבה הבאה, אנחנו משתמשים באיזושהי שכבה לוקאלית באינפוט המקורי. ופרט חשוב העובדה שאנחנו משתמשים במשקולות משותפים עבור כל האוסף הזה של טרנספורמציה. כלומר, יש פה ירידה מאוד משמעותית במספר הפרמטרים שאני צריך כדי לתאר מעבר מהסוג הזה. עוד שכבה שמאוד נפוצה ברשתות קונבולוציה, זה שכבות מסוג פולים. ואלה שכבות שבבסיסם פשוט נועדו להוריד את הממדיות של הקל. אם אנחנו מקבלים איזשהו אוסף של מאפיינים, אנחנו רוצים להוריד את הממדיות המרחבית, את הגודל של המפות האלה. ודרך מאוד פשוטה לעשות את זה, לדוגמה מה שאומרים כאן, לקחת פשוט את הערך המקסימלי עבור סביבה מסוימת של האינפוט. למה אנחנו עושים דבר כזה? דבר ראשון, באמת כדי להוריד את הגודל המרחבי. אנחנו רוצים לטפל עם דאטה שהוא מגודל נמוך יותר, בעיקר בגלל אספקטים חישוביים.
והדבר השני זה להשיג איזושהי יכולת, איזושהי אינווריאנטיות. אנחנו רוצים, אם תדמיינו רשת שהתפקיד שלה זה לזהות אנשים, אז אתם לא רוצים שהרשת תוציא אאוטפוט שונה עבור תמונה של אדם, ואותו אדם מוזז בפיקסל אחד ימין. כן? אתם רוצים ללמוד איזושהי אינווריאנטיות להזזה או לטרנספורמציות קטנות במרחב של הכלב. והנפוצות יותר שקיימות זה באמת מקס פולינג ואברג' פולינג, פשוט לקחת את הערך המקסימלי או הממוצע עבור איזשהם סביבות ושוב אני חוזר למבנה הכללי של הרשת, אז רשת קונבולוציה בנויה מהמרכיבים שהזכרנו עד עכשיו, בדרך כלל מכמות מסוימת של שכבות קונבולוציה. אוקיי, פה אתם יכולים לראות איך נראה הממדיות של הכלב בתוך הרשת. כן? הרשת עוברת איזושהי טרנספורמציה, במקרה הזה 5/5. אנחנו מקבלים מוצא שכל נקודה פה היא תוצר קונבולוציה באינפוט. אנחנו עושים איזשהו פולינג שמוריד את הגודל המרחבי, עד שבסוף אנחנו מקבלים דברים שיש להם ממדיות של פיקסל בודד, שהם בעצם וקטורים, כן? הם וקטורים שעליהם אנחנו יכולים לעשות טרנספורמציה אפינית, כמו שראינו קודם, ולקבל מוצא בודד, שהוא יתאר את המחלקה שאליה אנחנו מסווגים, או איזשהו מוצא אחר שאנחנו רוצים. וכשמנסים להבין מה הרשתות מהסוג הזה לומדות, איזה מאפיינים הן לומדות, רואים דברים מאוד דומים למוטיבציה המקורית שלנו. כלומר, אנחנו לומדים איזשהו ייצוג היררכי של הבעיה, שמתחיל ממאפיינים מאוד גסים, כמו זוויות וצבעים, והולכים ונהפכים ליותר ויותר אבסטרקטיים ככל שהולכים במורד הרשת. כן? ככל שהולכים קרוב יותר למוצא של הרשת, אנחנו מתחילים, חשוב להגיד שזה לא דברים שאתם תראו בעין בתוך רשת, אלא דברים שאפשר לנסות ולהוציא אותם בדיעבד, אבל אנחנו רואים שהרשת לומדת איזשהו ייצוג אבסטרקטי של הקלט שלנו. אז כמו שאמרתי, ב-2012 היה איזשהו נקודת מפנה בכל העולם הזה של למידה וקומפיוטר ויז'ן, והיא הגיעה בעקבות עבודה של חבר'ה מטורונטו, והם פשוט הציגו רשת, נקראת היום, אנשים קוראים לה אלכסנט, בגלל אלכס קרישבסקי, שהיה הכתב הראשון, והשינוי המשמעותי שהם עשו, לעומת מה שנעשה בעבר בתחום הזה, היה פשוט שהם קוראים רשת גדולה יותר, עמוקה יותר, עם כמות מאוד גדולה של פרמטרים ביחס למה שהכירו קודם, ואימנו אותה על GPUs, על כמות מאוד גדולה של דאטה. ובאותה שנה היה תחרות שנקראת ImageNet, תחרות שבשעתו הייתה מאוד מאתגרת, והמטרה שלה היה לסווג 1,000 מחלקות על תמונות RGB גדולות. כלומר, היינו צריכים לקבל החלטה לגבי כל תמונה, האם היא אחת מ1,000 מחלקות אפשריות. משימה שהיא אגב, היא לא כל כך פשוטה גם לבני אדם, כן? יש שם החל מתנורים, כלבים וחתולים, עד כדי זנים מסוימים של פודל, אוקיי? והחבר'ה האלו עשו עם המודל הזה של רשת קפיצת מדרגה מאוד גדולה, בצורה שבדרך כלל רואים פעם בכמה עשרות שנים, כן? שינוי כזה של לעומת הגישה הכי מצליחה שידעו באותה תקופה. בעצם מאותה נקודת זמן הזו, התחום, לפחות הזה של סיווג מתמונות, הוא השתנה לחלוטין. כן? בתחרות הבאה כבר כמעט ולא היו גישות בלי רשתות בתוכם, והיום אני חושב שאין אף אחד שעושה סיווג תמונה בלי איזשהו מרכיב של רשת בתוכו.
והרעיון הזה הלך להשתכלל, כן? 2014 אנחנו כבר רואים רשתות הרבה יותר מורכבות מבחינת החלקים שלהם. זו רשת שזכתה ב-2014, יכולים לראות כבר שיש בכל אחת מהשכבות האלו כבר כמה גדלים של קונבולוציות עם הרכבה ביניהם. וזה אולי מאפיין גם של התחום בשנים האחרונות, הוא פשוט הולך ותופח מבחינת המורכבות של הרשתות והעומק שלהם, אבל הרעיונות הבסיסיים נשארים, כן? מה שראיתם, אני יכול לתאר כל מבנה כזה ולעשות בדיוק את אותו תהליך של גזירה לפי כלל השרשרת, לעשות עדכון של כל המשקולות, תהליך עצמו של האימון נשאר זהה לחלוטין. אפשר שאלה? כן. כמה דוגמאות צריך כדי לאמן דבר כזה? אוקיי, אז ImageNet היה 1,200,000 דוגמאות, כלומר בסביבות 1,200 דוגמאות לכל מחלקה. וזו נקודה גם חשובה שהרשתות האלה צריכות כמות מאוד גדולה של מידע כדי להיות אפקטיבי. וזה מה שאמרתי בהתחלה, שאותו מודל, אם אתה מאמן אותו עם עשירית מכמות הדאטה הזו, הוא מקבל תוצאות בינוניות, אבל יש איזשהו סף שברגע שעוברים אותו, הרשתות האלו מסוגלות ללמוד דברים מאוד מורכבים. כן. מה המשמעות של קונבולוציה של 1 על 1 בדיוק? קונבולוציה 1 על 1 זה בעצם פשוט להרכב בין המפות, כן? אם הייתי מתחיל את הסביבה הזו לפיקסל בודד, אז עכשיו כל פיקסל כאן הוא פשוט טרנספורמציה של אותו הפיקסל בכל המפות. בסדר? זה דרך פשוט לערבב בין הפיצ'ר מפס. כאילו זה כל העסק הזה מגיע למצב של להחליט איזה גודל של פילטר וכמה שכבות וכמה זה, איך עושים את זה? אז המאמצים, אם בעבר המאמצים של מהנדסים ושל חוקרים היו לנסות להבין איזה מאפיינים חשובים לדאטה כדי להסביר אותם, היום הרבה מעבדות הם באמת להבין איזה רשת או איזה סוג של טופולוגיה מתאימה עבור בעיה מסוימת. ויש, הדוגמאות שעכשיו הראיתי זה כמה דברים שיודעים שעובדים מאוד טוב, אבל זה כיוון אחד שיש הרבה מאוד אנשים שעסוקים בו, איך להבין מה הרשת שמתאימה, ואין לזה תשובות חד משמעיות. אנשים כל הזמן מוצאים דברים חדשות ורשתות חדשות שמקבלות תוצאות יותר ויותר טובות. אז יש פה גם הרבה אינטואיציה וגם הרבה פעמים ירייה באפלה, אבל אני יכול להגיד שיש כמה מגמות מאוד בולטות שאנשים במשך הזמן הבינו. אחד זה שהעומק של הרשתות האלו משחק פה תפקיד חשוב. בגלל זה אנחנו רואים ברשתות, זה הרשת שזכתה לפני שנתיים בתחרות. ראיתי מקודם את אלכסנט, אלכסנט היו בה 8 שכבות שנלמדו. זו שזכתה ב-2015, היו בה 152 שכבות. היום אנחנו רואים גם לפעמים על רשתות אלפים של שכבות, ובאיזשהו שלב הבינו שהעומק של הרשתות משחק תפקיד מאוד חשוב ביכולת שלך לייצג את המידע, ובגלל זה גם זה אחד העיסוקים היותר בולטים. כלומר, אפקטים אחרים של הרשת, כמו הגודל של הקונבולוציות, או במידה מסוימת גם המספר של המפות האלו, החשיבות היא במובהק פחות ניכרת מזו של העומק של הרשת. טוב. עוד רשת, סוג של רשת שאני אזכיר, אבל אני לא אפרט יותר מדי, וזה רשתות, מה שנקרא RNN, Recurrent Neural Networks. ואלו רשתות שמסוגלות לבטא או לייצג דברים שקורים עם איזושהי חשיבות לזמן, כן? מידע של אודיו, מידע של טקסט, כל דבר שיש לו איזושהי חשיבות לזמן שבו הוא קרה, או לסדר שבו הוא קרה,
וגם כאן, כמו בעולם של רשתות, המודלים האלה אנחנו יודעים שלפחות מבחינה תיאורטית הם מודלים מאוד חזקים. הם יכולים לבטא פונקציות מאוד מורכבות, למעשה הם יכולים לבטא תוכניות של ממש. כן? יש הוכחה שמראה שהדברים האלו הם Turing complete, הם מסוגלים לבטא כל תוכנית שניתן להם. וגם זה, אומנם הגיע, תפס תאוצה אחרי הרשתות הקומפוזיציה, אבל גם היום אנחנו רואים שימוש מאוד נרחב ברשתות מהסוג הזה. אולי הבולט בהם זה רשתות קצת יותר מורכבות שנקראות LSTM, שאני לא אכנס למה שקורה, זה סוג שונה של מבנה שאנחנו יודעים שהוא מאוד אפקטיבי ללמוד דברים לאורך קבועי זמן מאוד ארוכים. אבל גם חשוב לומר, הרשתות האלו היום מחליפות כל מה שקשור בזיהוי דיבור, כל מה שקשור בתרגום, בזיהוי של דברים שקורים בטקסט. אפשר למצוא את זה היום כמעט בכל מערכת שמנסה לפתור בעיות מהסוג הזה. טוב, אז בואו נדבר קצת על מה אפשר לעשות עם רשתות, עם רשתות מהסוג הזה. רשתות באופן כללי, בעיקר אני אדבר על רשתות קונבולוציה. אז הדבר הכי חשוב פה, והוא התכונה שאמרנו שהיא מאוד קריטית לכל הנושא הזה של למידה. מסתבר שרשתות, יש להן יכולת הכללה מאוד טובה. והכוונה היא שאם אנחנו לוקחים דאטה-סט כזה מסוג ImageNet ומאמנים עליו רשת עמוקה, ככה שיפתור את הבעיה הזו בדיוק גבוה, מסתבר שאם אנחנו לוקחים את אותה רשת ומנסים להשתמש בה בתור סט של מאפיינים עבור בעיה אחרת באותה דומיין, לצורך העניין, עכשיו אנחנו רוצים לסווג פנים או לסווג אפילו תמונות רפואיות, אנחנו מגלים שאנחנו יכולים עם יחסית כמות קטנה של מידע נוסף, אנחנו יכולים להשתמש באותן הרשתות כדי לקבל תוצאות מאוד טובות גם על בעיות אחרות שלא אימנו אותן במקור, לא אימנו עליהן. וזה לקוח מאיזשהו מאמר לפני שנתיים, אבל מאז גם זה רק הלך להתקבל. העובדה שאנחנו יכולים בהרבה מקרים לקחת את אותו הפייפ המקורי שעשינו כדי לפתור איזושהי בעיה, ופשוט להחליף חלק ניכר ממנו ברשת, שהומנה מראש, ופה הדף הזה פשוט מתאר שורה של דאטה-סטים ושל בעיות שבהם בהחלפה מאוד פשוטה של המנגנון שהשתמשו בו במנגנון מבוסס רשת. אגב, גם אם היא לא הובנה מחדש על הבעיה החדשה, ואנחנו רואים כמעט בכל המקרים מיידית תוצאות טובות יותר. אז הדבר הראשון, ואולי השימוש הכי בולט של רשתות, זה היכולת הזה של לעשות Transfer Learning, לקחת את אותו המודל שאימנו על דאטה-סט של זיהוי תמונות, ולקחת ולהשתמש בו כדי לפתור בעיה אחרת שנתקלנו בה באותו הדומיין. עוד דבר שמאוד נפוץ זה הנושא של לוקליזציה ושל דטקשן. אמרתי, הרשתות האלה במקור, מה שהשתמשו בעיקר זה לנסות לזהות מה האובייקט שמופיע בתמונה. אבל מערכות מודרניות, אנחנו הרבה פעמים צריכים לדעת גם מה המיקום שאובייקטים מסוימים מופיעים, והרבה פעמים גם חשוב לנו הנוכחות של האם אובייקט מופיע בכלל. כלומר, אנחנו לא מוכנים לספוג הרבה false positives. אנחנו לא מוכנים לספוג הרבה זיהויים של אובייקט שבפועל לא מופיע בתמונה.
גם זה התחום שהלך להתפתח עם השנים, אתם תראו בהרצאה של מטלב חלק מהגישות לפתרון של בעיה מהסוג הזה. הנושא הזה הלך להתפתח מטכניקות שבהן עשינו מה שנקרא region proposals, כלומר משתמשים באיזושהי מערכת נפרדת כדי לייצר איזשהם אזורים מעניינים בתמונה, ואחר כך מעבירים אותם דרך רשת ומבקשים מהרשת לתת זיהוי של מה מופיע באותו מקטע. היום גם המגמה הזו הלכה והתרחבה לזה שרשתות לומדות גם את זה מקצה לקצה. כלומר, עבודות היום חדשות מקבלות תמונות בצורה הכי גסה שלהן ומומנות לתת פרדיקציות ברמה של אזור בתוך התמונה. אלו מערכות גם שמקבלות תוצאות מעולות ומשתמשים בהן יום-יום בבעיות אמיתיות, דוגמת המערכות של זיהוי של גוגל, מובילאיי, שמשתמשת במערכות מהסוג הזה. ושוב, זה מהדברים שגם אם אתם לא מודעים אליהם, אז כנראה שאתם לקוחות. עוד דבר שאפשר לעשות עם רשתות זה נושא של סגמנטציה. לנסות להבין מה קורה בתמונה ברמת דיוק של פיקסל. אפשר להסתכל על זה בתור סיווג ברמת הפיקסל. וגם כאן אנחנו רואים עבודות מאוד יפות בשנים האחרונות שמסוגלות לתת מסכה מדויקת, מסכה מדויקת של כל אובייקט ממש ברמת הפיקסל. וגם כאן אנחנו מגיעים לתוצאות שבמקרים מסוימים הם כבר ברמת דיוק של בן אדם. טוב, עוד שימוש בולט זה הנושא של לתאר תמונות באמצעות טקסט. אז זה דוגמה למודל שמלחים את שני הסוגים האלה של הרשתות שראינו. רשתות קונבולוציה שיודעות לטפל בצורה מאוד טובה במה שקורה במידע ויזואלי, ורשת ריקורנט שמסוגלת לייצר טקסט שהוא קריא והוא נכון תחבירית, וברגע שמאמנים את שני המודלים האלו ביחד, אנחנו מקבלים רשתות שמסוגלות לתאר תמונה בטקסט. וגם זה קיים היום כבר במוצרים אמיתיים, שנתקל בזה לפייסבוק, יש להם מערכת מהסוג הזה שמתארת עבור אנשים לקות ראייה, מתארת מה יש בתמונה, כדי שיוכלו לקרוא בברייל או בשיטה אחרת. ופה אתם רואים מערכת מהסוג הזה שמסוגלת גם להגיד, לתת איזושהי אינדיקציה על איך מתקשר כל חלק בתמונה לטקסט שהיא מייצרת. אלו מנגנונים שמופיעים מה שנקרא attention, וגם להם איזשהו יותר מאוד פופולרי לתת לרשתות איזושהי יכולת של פרשנות גם אם בדיעבד. כלומר, כשאנחנו מסתכלים על רשת כזו שהובנה לפתור בעיה של יצירת טקסט, אנחנו יכולים לנסות ולהבין מה גרם לה לייצר את הטקסט שהיא נתנה. איזה כלב בתמונה גרם לטקסט מסוים. וזה דוגמה איך אנחנו יכולים כבר לעשות את זה ברמה שהיא מאוד דנס. אנחנו יכולים לייצר אפוטים מהסוג הזה לכל מיני חלקים בתוך התמונה. עוד דבר מאוד מעניין שהלך והתפתח בשנה-שנתיים האחרונות, זה ההבנה שאם רשתות מסוגלות לייצג דברים מורכבים ברמת התמונה, אז אנחנו יכולים לנסות ולכמת סגנונות של ציורים, של תמונות, ולנסות להעתיק אותם לתמונות אחרות. וזו עבודה שיצאה, לדעתי, שנה וחצי, שנתיים,
שמסוגלת לקחת תמונה ואיזשהו ציור ידוע, והיא מסוגלת לקחת תמונה ולהעתיק אותה לסגנון שאתם רוצים. ושוב, הדרך להשיג את התוצר הזה בבסיסו הוא מאוד פשוט. זה איזשהו פתרון של בעיית אופטימיזציה שמבוצעת על האלגוריתם של הרשת. כן. מה אין? אין מיליוני דוגמאות, אבל פה משתמשים ברשת שכבר הומנה על משימה אחרת, הומנה על אימושן. וזהו איזושהי דרך לקחת ציור מאוד גס של משתמש, אוקיי? בן אדם נתן איזשהו אאוטליין מאוד בסיסי של תמונה, ולנסות ליצור ממנו תמונה על פי איזשהו סגנון שנבחר מראש. והעבודות האלו, התחום הזה רק הולך ומתפתח, ולפני 2.5 היה עוד איזושהי עבודה שהיום בדיעבד היא מאוד משפיעה, והרעיון בה היה לנסות לייצר תוכן שנראה כמו הדאטה שאתה מחזיק ביד. אם יש לך אוסף של תמונות טבעיות, כן? תמונות של פרצופים, תמונות של חדרי שינה, האם אני יכול לבנות מודל שמייצר לי תמונות שנראות כמו מקור, שבן אדם יסתכל על הדיר והם יראו לו כמו התמונות מהסט אימון, או ליתר דיוק, האם אנחנו מסוגלים ללמוד איזשהו מודל שמייצר לנו מידע עם אותו פילוג כמו המידע המקורי. וזה המודל שהציעו לפני משהו כמו 2.5, והוא מבוסס גם על רעיונות מאוד פשוטים של שתי רשתות שמתאמנות אחת כנגד השנייה, אחת מנסה להבדיל בין מידע אמיתי ומידע מזויף, והשנייה מנסה לייצר מידע מלאכותי שיבלבל את הרשת השנייה. ואלו תמונות מלאכותיות של רשת שהומנה על הדאטה-סט של חדרי שינה. אז כבר זה עבודה כבר מלפני 2, אפילו פחות 1.5, שהציגה תוצאות מאוד יפות ומרשימות של תמונות מלאכותיות, ומאז יש התפוצצות מאוד גדולה בעולם הזה, עשרות מאמרים שיוצאים כל חודש. זה מהמאמר המקורי, זה אתם יכולים לראות גנרציה של פנים. ופה זו דוגמה לעובדה שהרשתות לא למדו רק לשנן פרצופים, אלא למדו ייצוג אמיתי של אותם הפנים בתוכם. כלומר, אנחנו יכולים לקחת שני קצוות, שני סטים של תמונות פנים ולעשות אינטרפולציה ביניהם, לנסות להראות מה הטווח של פנים בין שתי הנקודות קצה. אז זו עבודה לפני 1.5 שנה, שנראה אם כבר נראית, לטעמי לפחות מאוד מרשימה, וזו, שתבינו, זו עבודה מהחודש שיצא. ופה, מי שירצה להסתכל אחר כך מקרוב יותר, יש פה חלקים מאוד מחברים מהתמונות שאני אישית לפחות כבר לא מצליח להבדיל ביניהם ובין תמונות אמיתיות. ואלו תמונות, בנקודות קצה זה תמונות אמיתיות, אבל כל התמונות שאתם רואים בטווח ביניהם הן תמונות שרשת יצרה. וזו גם עבודה החודש-חודשיים האחרונות. אנחנו כבר מדברים על היכולת לייצר, כמו שראינו מקודם, לייצר מתמונות ציורים לפי סגנונות, או מונה ואן גוך, אבל אנחנו מדברים גם על יכולת להעתיק מושגים של ממש, להפוך סוס לזברה, אוקיי? ולהפוך תמונה
גם מתמונה למונה, אבל גם ממונה לתמונה. אוקיי? ומעד יש פה חורף לקיץ ולהפך. אז אנחנו מדברים כבר על יכולת מאוד מרשימה של מודלים לייצר תוכן, או להעתיק תוכן, בצורה שהיא מאוד אמינה. וזה לא רק בתמונות, יש היום כבר מערכות שמסוגלות לחכות קול אנושי, לייצר, יש מערכת שמסוגלת לקחת טקסט ולגרום לא להישמע כאילו בן אדם מסוים אמר אותו, או להעתיק מבן אדם אחד לאחר, עוד עלייה קצרה. וזה עוד גם איזושהי דוגמה של היכולת לקחת רשת שהובנה ולנסות לייצר דרכה או להבין איזה קונספטים או איזה אבסטרקציות היא נולדה בתוכה. ואלו גם תמונות שנוצרו לחלוטין מרשת, שכאן המטרה היא לא לייצר תמונות שנראות אמינות, אלא לנסות לעשות ויזואליזציה של מה אותה רשת למדה. וזה אגב, פרט מעניין על תמונות הסוג הזה, אם עושים את אותו דבר עם רשתות שהומדו על ImageNet, ImageNet זה דאטה-סט שהוא ברובו תמונות של בעלי חיים, אז אם מישהו מכם נתקל על תמונות עם עיניים וכל מיני פרצופים מוזרים בתוכם, זה תמונות שיוצרו בדרך כלל מרשתות מהסוג הזה, שהומדו על כמות מאוד גדולה של בעלי חיים. אפשר שאלה? כן. בעצם ברשתות העמוקות האלה אפשר להבין את המשמעות הפיזיקלית של כל מיני שכבות בדרך והחלטות ביניים, או שאתה רק מסתכל על התוצאה הסופית? אז הרבה מהדברים שהיום מנסים להבין בדיעבד, מנסים אחרי שרשת תמונה לנסות להבין מה האלמנטים שהיא למדה, או איזה חלק כל שכבה לצורך, על איזה חלק היא משחקת. זה לא פשוט, כמו שזה נשמע. כלומר, המידע הוא לא, עם התמונה הזו שהראיתי לכם קודם של... התמונה הזאת, מה שאמרתי, היא לא משקפת את המציאות. בפועל, רשתות לומדות, וזה כנראה גם החוזק שלנו, לומדות מה שנקרא Distributed Representations. כן? אין פה, אתם לא תמצאו אף פעם ברשת איזושהי נקודה ספציפית בתוך הרשת, שהיא מייצגת, לא יודע, את הנוכחות של כלב. המידע הוא כמעט תמיד, הוא מפוזר על פני חלקים רחבים בתוך הרשת, לפחות באותה שכבה. זה עוד שאלה? כן. בשנות ה-90 אנחנו התעסקנו בשעתות שבשנות מימון, והגענו לזיהוי בנושאים של תגלת וזיהוי עד לרמה של סיפור. האם הרשתות החדשות הללו יודעות להגיע למימונים גבוהה יותר משפעת גרפו? ושאלה נוספת, האם יש להם יכולת להבין את ההקשר, כמו ההקשר האנושי, וההקשר האנושי מסוגלות השלמה ועל ידי כך להגיע לרמת זיהוי גבוהה. אז א', אני לא יודע מה התוצאות, תלוי גם על איזה בעיה, אבל התשובה היא, בגדול התשובה היא כן, הרשתות היום מקבלות ביצועים מאוד גבוהים ביחס גם מה שהקראנו בעבר של מודלים דומים, וזה מכל מיני סיבות, גם העובדה שאנחנו היום בדרך כלל משתמשים בכמויות מידע הרבה יותר גדולות, וגם כי למדנו שיטות לגרום לרשתות האלו לעבוד ולעבוד טוב יותר. בהקשר למה שתיארת על ללמוד איזשהו קונטקסט או ללמוד הקשר, אז אפשר להגיד די ביטחון שהרשתות מהסוג הזה לומדות הקשרים בצורה מאוד טובה. רשתות ריקורנט, היום אפשר לראות, אם תעשו חיפוש מאוד פשוט באינטרנט, אתם תראו הרבה דוגמאות, הן מסוגלות ללמוד קונטקסט לאורך קבועי זמן מאוד ארוכים. אם נגיד, יש רשתות שמסוגלות היום לייצר קוד, למדו לייצר קטעי קוד, שאומנם
בדרך כלל לא עושים כלום, אבל הרבה פעמים בסינטקס קרה לחלוטין, כלומר, אם אתה שופך אותם לקומפיילר, הוא מתקבל בצורה... אז כן, אז יש עבודות היום, לתמצת טקסטים שלמים, לתמצת רכבי משפטים. יש עולם שלם של מה שנקרא sequence to sequence, שזה לוקחים רשתות מהסוג הזה ומלמדים אותם לקבל כאינפוט סדרה של רצפים, זה יכול להיות לצורך העניין טקסט, ולייצר ממוצע טקסט חדש או סיקוונס חדש. אז ככה היום מתבצע תרגום. כשאתם מזינים לצורך העניין לגוגל טרנסלייט היום משפט בעברית, הוא הולך ומייצג אותו, משתמש ברשת מהסוג הזה כדי לייצג אותו לאיזשהו וקטור, ולוקח את הוקטור הזה ומייצר ממנו משפט באנגלית או בכל שפה אחרת. וכנ"ל, מי ששם לב, היום בגוגל, כשאתה כותב מייל, הרבה פעמים הוא נותן לך הצעה למה אתה צריך להחזיר תשובה ברפליי. גם זה רשתות מהסוג הזה. מקבלים כאינפוט את הטקסט שכתבו לכם, ולנסות לחזות מה יהיה הטקסט שתעלו בחזרה. והשימושים לדברים האלו רק הולכים וגדלים, ויש דברים יותר ויותר מדהימים. מבחינת השקפים זה בגדול שסיימנו, אבל מה שחשוב לי מכל הסיפור זה שתבינו שזה לא, הרבה פעמים רואים כתבות ודברים קטעי עיתונים על העולם הזה ועל הדברים המדהימים שאנשים עושים, ויש נטייה להתייחס לזה כמו כסף. אבל זה לא כסף, ראיתם, המרכיבים ואבני הבניין הבסיסיים הם מאוד פשוטים, הטכניקות הן מאוד פשוטות, ויש, כמובן, יש הרבה מאוד שאלות מעניינות שעוד אין תשובות, אבל זה בהחלט משהו שאתם יכולים כבר עם הידע שיש לכם עכשיו להיכנס אליו וללמוד ולאמן במודלים מהסוג הזה בעצמכם. יש עוד שאלות? ואז נראה דוגמאות ממש איך מאמנים לשתות ולא מתכוונות ומתכוונות דברים.